חברה שחיה בתנאים לא נורמליים. למרות שהיום גבולות פתוחים ואנשים נוסעים, אני תמיד שואל את עצמי, איך קורה ששני המיליון הישראלים שיצאו לחול לא יחזרו ויגידו, משהו פה לא בסדר, משהו פה שונה. או אני חושב תמיד על, אתם יודעים, 30,000 ישראלים אחרי הצבא יוצאים כל שנה לדרום אמריקה. איך הם חיו שנה בדרום אמריקה, בזה, איך הם לא מרגישים שמשהו, יש לי תשובות לכל דבר, אבל אני, זהו, למה לא, למה לא? כי אלה שאלות רציניות. כי אני אגיד לכם הפוך. עשינו מחקר שלקחנו אנשים שהגיעו לארץ, לא יהודים, לא יודעים הרבה על ישראל, ותפסנו אותם יומיים אחרי שהגיעו, שלושה ימים אחרי שהגיעו. זאת אומרת, אולי שבוע אחרי שהגיעו. ואנחנו שאלנו אותם, איך אתם? אלה היו סטודנטים שהגיעו לבין תחומי, בהרצליה. זאת אומרת, ממש, מה שנקרא, לא יהודים, לא מוסלמים, אלא אנשים נוצרים וזהו, והגיעו ללמוד שם. אנחנו מראיינים אותם. מה התגובה? זה פסיכים פה גרים. זה מה שהם אומרים, אני לא מבינים איך פה אפשר, הם מיד הרגישו את המתח, כמות החיילים, כמות הנשק שיש ברחובות, המטוסים שעוברים, ההליקופטרים מעל הים, הם אומרים, החיילים שישנם על החוף, אני לא יודע אם אתם רואים, אבל אני רואה הרבה, בהרצליה, אני גר ליד אוקי, ונוסע לפעמים לים, ואני רואה בקיץ, מתאמנים שרוצים ללכת ליחידות הסיירת מטכ"ל, אז הם משלמים כסף, ואני רואה אותם עם תרמילים כאלה כבדים, רצים על החוף, יחידה כזו, במקום לרדוף אחרי נערות. אז הם עם האבנים, עושים, אתה מסתכל, כאילו הציבור מסתכל, זה נורמלי לחלוטין. זה נורמלי לחלוטין. האמא עוד גאה, הוא לקח קורס כזה קשה. היא תספר ביום שישי בארוחה. נורמלי לחלוטין. אבל מי שמגיע מעולם אחר, רואה את העצבנות שלנו, את המתח שלנו, ואנחנו לא רואים את כל הדברים האלה. אז אנחנו חיים בעולם שהוא שונה. אבל אני אומר עוד פעם, זה לא עולם יחידי. כי ככה בקפריסין חיו, וככה בצפון אירלנד, עובד אותו דבר. שימו לב למשהו שהוא א' ב' של כל סכסוך. כדי שהסכסוך יתקיים, חייבת להיות נכונות, מוטיבציה של הצדדים להמשיך אותו. עכשיו, מה עוד יש? אמונה בקדושת המטרות. מאוד חשוב. ירושלים היא גם לערבים, גם לפלסטינאים וגם ליהודים. זה מקום קדוש. ארץ ישראל ליהודים, לחלק מהיהודים, מקום קדוש. עכשיו צריך לדעת שהדברים האלה נלמדים. אתה לא נולדת עם גנים שהם מיד אומרים, אם היה תינוק מובר, אני יודע, למקום אחר, דנמרק, היה לו תפיסת עולם אחר. מלמדים אותנו. מלמדים מגן, גן מוקדם מאוד, עד לתיכון עוברים יום ירושלים. והבאה הגננת, ובאים החיילים, ומסבירים לך שירושלים היא סלע קיומנו. עם היהודי לא יכול להתקיים ללא ירושלים המאוחדת והיהודית. ומעבר לרחוב, בעזריה מלמדים שירושלים היא קדושה למוסלמים. אי אפשר להתקיים
כעם פלסטיני, ללא ירושלים, לפחות המזרחית. ניקח שני מקרים מאוד מאוד ברורים שנפטרו במידה כזאת או אחרת. צפון אירלנד ואת הסכסוך הקשה שהיה בין בסקים, אם לא שמעתם, וספרדים. בסקים, רק מי שלא יודע, בשני מילים, בסקים זה עם מאוד מאוד עתיק, הוא לא חלק מהאומה הספרדית, הוא לא. הוא עם מאוד מאוד עתיק, שיש לו את השפה שלו, שיש לו את התרבות שלו, ממש שונה לחלוטין מהתרבות הספרדית, ובתקופה של פרנקו, הוא לא טיפח ויצא נגד כל מיני קבוצות שרצו אוטונומיה, והוא פשוט מחץ אותם, מאוד מאוד. מה שהכריח אותם להשתמש בספרדית, עצר את ההתפתחות האוטונומית של התרבות וכו' וכו', והם נאבקו, הקימו מחתרת, והמחתרת הזאת פעלה, הרגה את ראש הממשלה בלנקו פעם, ושמה פצצות, מה שאנחנו קוראים טרוריסטים, הם קראו לוחמי חופש, או כל הסיפור לנו מאוד מאוד מוכר, והגיע סופו של פרנקו, לאט לאט ממשלת ספרד הגיעה להבנות עם הבסקים, מי שמטייל שם כבר יצא לי לטייל, רואה שזה בכל המקומות יש לנו את בדרכים, את הכתב הבסקי ותרבות בסקית פורחת. זהו, הגיע לסיום. כשהגיע לסיום, אז אתה, זה המחתרת שהייתה, הייתה צריכה לגייס אנשים. אבל אנשים לא היו מתגייסים. כן, גמרנו, נגמר. אם אתה מספק את הצרכים היסודיים של רוב בני העם, אין. אז כשאתה חתמה עם ממשלת ספרד ההסכם, קמה מיד את החדשה, כך היא קראה לה את הזמן, האמיתית. אלה מכרו אותנו, עכשיו את האמיתית. ומה קרה? לא התגייסו. ומה קרה? כעבור שנתיים, גם את האמיתית הלכה לממשלת ספרד ושמה את הנשק בתוך המדפים. אי אפשר לקיים. סכסוך צריך כל הזמן להחזיק ולעורר ולחזק כדי שאנשים יתגייסו לסיירת מטכ"ל ויתכנסו לחמאס ויתגייסו לכל מיני קבוצות. ואצלנו הייתי אומר עוד יותר קל, כי ילד מקבל צו והוא צריך ללכת. אבל בקבוצות כמו הקורדים, כמו הצ'צ'נים, כמו הבסקים, לא היה צו שהגיע, אלא כמו היום אצל קורדים, ילד שגדל, שומע את סיפורי הסבתא של אמא, ואומר, אמא, אני עוזב אותך, ואני בא ל-KPA, כי אני חושב שלקורדים מגיע באמת עצמאות, או לפחות אוטונומיה, כי שם קורה בדיוק אותו דבר כמו שקרה עם בסקים. הטורקים קוראים לקורדים טורקים הרריים, ולא נותנים להם אפשרות לפתח, לדבר בשפתם, ולפתח את תרבותם, וללמד בבתי ספר. פשוט נסיגה, אגב, הם התקדמו לכמעט פתרון, ובום, הכל התפוצץ. אז ילד כזה, אין לו צו, לא בא מישהו. הוא צריך להרגיש בזהות, במוטיבציה, שהוא מצטרף, עוזב את הבית ועלול למות בקרב. ואנשים עושים את זה, כל העמים עושים את זה, עשו את זה. מי עשו אצלנו? אנחנו שוכחים מה זה הפלמח, מה זה לחי, מה זה אצל, מה זה הגנה. אנשים היו בבית בתל אביב, הגיעו למסקנה שצריך להילחם נגד בריטים וזה, התגייסו, עזבו את התיכונים, הלכו לפלמח. אבל אם אין את המוטיבציה, אז אין, אי אפשר להרים שום סכסוך ללא התגייסות של בני החברה. אז אם אנחנו רואים את זה, ולזה עוד אפשר להוסיף הרבה מאוד סכסוכים, מרגישים אנשים שאין להם פתרון, נכון? והם מוכנים, מה שאנחנו קוראים, לקיים את הסכסוך בנוסח של סכום אפס. זאת אומרת, או אתם או אנחנו, אין פשרות, אין שום דבר, הולכים עד הסוף, נכון? וכל רווח של צד השני הוא
יהיה פגיעה בנו. וכל פגיעה הוא רווח שלנו. אז מה קורה במציאות כזאת? קורה שעם כזה שנמצא בסכסוך, הוא חי במתח כרוני, נכון? לחץ, חסך, וגם אם הוא לא לגמרי מודע, כמו שאמרנו שבארץ לא כל כך מודעים לדברים האלה, למה לא מודעים? רק אני מיד אקפוץ פה. כי קוראת מה שאני קורא רוטיניזציה, שגרה. אתה נולד לתוך המציאות הזאת, ההורים שלך חיו, לא מכירים מציאות אחרת, וחושבים שזה רגיל שכשאתה נכנס לקניון יבדקו את התיק, ואם לא בודקים אתה עוד מרגיש גרוע, תבדוק את התיק כדי שיהיה, ואם אתה טס, בדיקות, הכל נורמלי בצורה שאנחנו רואים את החיילים, את הנשק, אתה מרגיש עוד יותר טוב שהנשק נמצא. נכון? ואנחנו רואים אפילו האם נשק אפשר להכניס לאוניברסיטה, או אי אפשר להכניס לאוניברסיטה. אבל אתה מרגיש נוח, מכיוון שזאת התפיסה של מדינה במצור, במאבק, ככל שיש יותר נשק ברחוב, א', זה מונע, שתיים, זה גם, אתה יכול להפעיל אם קורה משהו. אבל אני יכול להגיד לכם, שכל המחקרים, אבל פשוט את כל המחקרים, מציעים שכאשר יש נשק במבט של ראייה, בטווח הראייה, הוא משפיע על רמת התוקפנות של האדם. מה שנקרא רובסט, זה ממצא שחוזר על עצמו בכל מקום בעולם. זה מעורר אותנו. אם שמו למשל דבר הכי פשוט, אדם נניח היה צריך לעשות משהו ושמו לידו על השולחן אקדח, מציאותו של האקדח השפיע על רמת התוקפנות של האדם, של האלימות. משהו בלתי רגיל. אז תחשבו כרגע עלינו. זאת אומרת, זה אומנם רגיל, אבל זה מעלה לנו קצת את האדרנלין ואת המתח. זה מה שקורה, אנחנו בני אדם, ובני אדם כולם בנויים פחות או יותר לדבר, אבל התרבות היא זאת שכמובן מייצרת סוציאליזציות שונות, התרגלות לדברים האחרים, ולכן אנשים אצלנו רגילים כביכול לחיות עם המצח, עם הנשק, אז יש לנו מתח כרוני, לחץ, חסכים שונים, אין מה לעשות, חלק מהחיים. ואז מה קורה? מה שקורה, כדי להתמודד עם הסיפור הזה, בני אדם לא מתאבדים, יש להם כוח מאוד חזק לאדפטציה, למה שנקרא הסתגלות בלחיות, ומה שעושים זה יוצרים עמדות, יוצרים, אם אתם רוצים, נרטיבים, נשתמש, כי זה המושג שאתם משתמשים הרבה, גם אני, נרטיבים שעוזרים להם להתמודד עם הצרכים שלהם. אז בואו נבין מהם הצרכים, מה קורה. מהם הצרכים? יש לו צורך אחד, מאוד אנושי, צורך להבין מה קורה. מה שאנחנו קוראים, מה קורה ומה יקרה, predictability, אנשים שחיים באי ודאות, מקבלים נאורוזות. ידעתם? כן. זה מה שקורה לבני אדם. אנשים מוכרחים לבנות משמעות איזושהי למציאות שבה חיים. וזה מאוד חשוב. אם קראתם את ספרו של פרנקל, קוראים לו אדם רק מחפש משמעות. אז הוא מסביר שמה שאפשר לו לעבור את הגיהנום, זה זה שהוא בנה איזה סיפור לסביבה שהוא בה נמצא אושוויץ. אנשים אחרים היו מה שאנחנו משתמשים במושג שאני לא יודע אם מוזולמנים, ככה, לא ממוסלמים, זאת אומרת אנשים שאיבדו כל קשר עם האנושיות, בלחץ האטומי, בסבל הנוראי,
בהתעלות הבלתי פוסקת, הם הפכו, לא היו מסוגלים לחשוב, הסתובבו באושוויץ כמו בעצם זומבים. לא יכלו להבין מה קורה, איך נפל. עוד לפני שנה חיו בדירות, בפסח, בסדר, ובום, עברו לגיהנום. איך זה קורה? למה מה קורה? אלוהים עזב אותנו, מה קרה? אין פסבר לזה, ולכן שקעו במין מה שנקרא עולם אחר כזה, שאין לו פונקציונליות, ובאמת היה להם כאילו דרך קלה למות בתוך האזור הזה. הלכו על גדרות כדי להתחשמל, או משהו מהסוג הזה. אתה צריך להבין מה קורה. אתה צריך ביטחון. בני אדם לא יכולים לחיות ללא מילוי צורך בסיסי. הוא בסיסי של ביטחון. תראו לעצמך, אנשים חיים באזורי קרב, באזורים באמת עזה, אנשים חיים בגדה, לא יודעים מחר, מישהו כנס בדלת, ידפוק. נורא. יש פה צורך כלכלי, יש פה צורך פיזי, לחיות, לדעת שמחר לא יסרו אותך, לא תהרג, זה דבר אלמנטרי. ולכן אתם, אם אני אסתה לרגע, תדעו שבאמת נושא של ביטחון עבור הפלסטינים ועבור היהודים הוא מרכזי. הוא מרכזי. מכיוון שעמים ברמה של פרט ורמה של קולקטיב צריכים את הביטחון. ולכן זה נושא שעומד תמיד במרכז הבחירות, הוא משפיע על כל תפיסת העולם היהודית, פלסטינית, אבל אני רוצה כאן להראות משהו, להעיר משהו שהוא מאוד חשוב. ביטחון לא מודדים במטרים. נכון? אין. הוא לא משקל. אין תחושת ביטחון אובייקטיבית. לא קיים כזה דבר. מספרים לנו בובה מייסס. אם אומרים לנו 400 טנקים, 35, F-35, שכל אחד עולה איזה 50 מיליון, משהו כזה, כרגע קונים אותם. לא, כמה? 6 סוללות. לא זה מה שעושה את הביטחון. הביטחון הוא מושג פסיכולוגי. ואת זה מוכרים לנו בקלות, ואני הייתי מבקש אנשים פה שיהיו ויכתבו פעם מאמרים, צריכים להבין, אין כזה דבר. אם היה, אז היינו כולנו מסכימים. אבל איך קורה שישנו גנרל אחד, אני יודע, גנץ, וישנו גנרל אחר אשכנזי, וישנו גנרל אמירה לוין, שמבינים כביכול במלחמה אותו דבר, וכל אחד, וליפקין שחק, והיה רבין, ומספר לנו סיפור שונה לחלוטין על ביטחון. זה אינדיקציה הכי ברורה שמה שקשור לביטחון, זאת הלמידה שאנחנו עוברים, זאת הסוציאליזציה שאנחנו עוברים, ולכן אני והשכן למטה, חבר מאוד טוב שלי, הוא PhD ואני PhD, יש לנו תפיסה שונה לחלוטין. הוא מצביע ליכוד באופן קבוע, כי אומר אין ביטחון. ואני אומר, יש ביטחון. מי צודק? אני לא אשכנע אותו, בחיים לא אשכנע אותו. הוא מאמין שבמדינת ישראל אין ביטחון, ורק נתניהו יביא לו ביטחון. ואני מאמין במשהו אחר, ואין, אין, מכיוון שהוא קיבל את זה מגיל צעיר, אנחנו נדבר על הדברים האלה, אין. כולם רוצים להרגיש שהם טובים, שהם מוסריים. כולם. אין, אני תמיד בא ואומר למשל לגבי הסטודנטים, כמה מכם מוכנים להרים יד ולהגיד שהם קצת טמבלים? יש? מישהו מוכן פה להרים את זה? לא. גם אם נכשלים במבחן, מה יגידו? המורה. המורה, חרה של בחינה. ממש דפקו אותנו, וזה וזה. אין כאלה. אז למה אתם חושבים שעמים רוצים
להיתפס באופן שלילי. גם עמים לא רוצים להיתפס. ולו קראתי אתמול מזעזע שביפן ישנו ראש, ישנה עיירה ניו, לא ידעתי על קיומה כזאת, עיר, והייתה משלחת אמריקאית שם וזה, וראש העירייה, סליחה, סינית, אני מצטער, סינית, וראש העירייה נתן נאום ואמר להם שהסיפור של ננקין ב-1937 מצוץ מהאצבע. אתם יודעים מה היה בננקין? ננקין במלחמה בין יפן וסין. זאת העיר שנכבשה, ואנחנו קוראים טבח ננקין, או עיר שנאנסה, כי מה שידוע שנאנסו שם עשרות אלפי נשים סיניות, טבח ננקין, והוא אומר, לא היה, זאת המצאה סינית. ולמה הוא אומר את זה? מכיוון שזה נטל כבד מאוד על יפנים, ועד היום הם מסרבים להכיר מה קרה בננקין, הם מסרבים להכיר בעובדה שלקחו 150 אלף נשים אסיאתיות, בעיקר מדרום קוריאה, אבל גם ממקומות אחרים, והפכו אותם ל... הם קראו בכל מיני שמות, אבל אנחנו יודעים, הפכו אותם לעובדות זנות עבור החיילים, כי היו מחנות כאלה בפרוסים באסיה, כדי לספק את הצרכים של החיילים. וגם את זה קשה להם. וככה גם לאמריקאים קשה להכיר מה קרה נניח עיראק. הנה, מי שראה את השרט על צ'ייני, יודע איך רימו, הרסו את עיראק מאלף עתיו, ולא מוכנים להודות בדברים כאלה. וגם הרוסים לא מוכנים להכיר מה עשו בצ'צ'ניה. וגם עמים שהיו קולוניאליים, מה עשה מלך בלגיה לאופולט הראשון בקונגו. לא מוכן להכיר. והבריטים מה עשו בקניה. והצרפתים באלג'יר רק ב-2000 התחילו, הרשו שיהיו ספרים וירו. היה שם הגנרל שהיה אחראי לעינויים, הם עינו עשרות אלפי אנשים לא חשודים כדי להפיח פחד בין האלג'יראים שהרימו את נס המהפכה, מרד, כדי להשתחרר, וזה היה סוד גדול, הם לא היו מוכנים להכיר בזה, רק ב-2002, אתם יודעים מתי המלחמה נגמרה? 1962 בהסכם אביאן, רק ב-2002 אחד הגנרלים שהיה אחראי באלג'יר הוציא ספר וסיפר, כמעט רצו להרוג אותו. וכל הסיפורים האלה באים כדי שתבינו את הנרמול של הדברים, תופעות שקורות, מכיוון שזה חלק בלתי נפרד מהדינמיקה שקורית בסכסוכים או בכיבושים, עמים לא רוצים להכיר. אז הנה בו אנחנו נמצאים כאן, בצרכים. אז אני עכשיו רוצה שנראה איזה נרטיב מספרים. מהו הנרטיב שמספרים עמים לעצמם, הפרוטסטנטים, הקתולים, האלג'יראים, הצרפתים, הקורדים והטורקים, מה הם מספרים לעצמם? בואו נראה את הנרטיב שאתם מכירים אותו בעל פה, אם מישהו רוצה לעזור לי, אז קדימה. מה הנרטיב שמי שגדל בארץ מקבל את הסיפור? איזה סיפור? מה? נכון. אז זה מה שאני קורא רציונל לסכסוך. נכון? זאת אומרת, כל עם צריך לבנות רציונל טוב לסכסוך. למה הקפריסאים הטורקים הם פותחים בסכסוך נגד קפריסאים יוונים ויוונים קפריסאים? אתם יכולים לראות. קפריסאים יוונים יספרו שזו אי קפריסאי, הקפריסין זה אי יווני, ותמיד היה בתרבות היוונית, נכון? והם הגיעו עם הטורקים האוטומנים ונפגשו, הם באו אחר כך, מתיישבים, והטורקים יגידו, לא, אנחנו... סיפור שלהם. כל עם יש לו את הסיפור שלו, ואתם מכירים כמובן, אני לא צריך לחזור,
על הסיפור היהודי ועל הסיפור הפלסטיני שהוא מנוגד, נכון? אפילו לכזה דבר פשוט, פלסטינים אומרים, אנחנו צאצאים של הפלישתים, נכון? אגב, גילו בדיוק אתמול או שלשום מי הם הפלישתים, אתם יודעים מי הם הפלישתים? כנראה יוונים. כן, ממש DNA, ממש שלשום, לא? היה המחקר הדפיניטיבי שהפלישתים הם בעצם באו מאירופה הדרומית, כן. אני לא יודעת מה, עד הפעם הבאה. אבל זה מה, לא ידעו מי הם הפלישתים. אז עד הפעם הבאה, עד שיהיה מחקר אחר. אבל כרגע הידע הוא עשו, לקחו עצמות, שלדים, עשו DNA, בדקו, זהו, הסוד התגלה. אז הפלישתים שהגיעו במאה, 113 לפני הספירה, אז אומרים מה אומרים הפלסטינאים? אנחנו צאצאים של הפלישתים היינו לפניכם. כי מתי אתם יודעים נכנסו השפטים היהודיים לכאן? לא יודעים, 111, לפני הספירה, אחריהם. כי כשהם נכנסו היו פה כבר הפלישתים, נכון? אז הנה, יש לנו סיפור. נכון או לא נכון, לא משנה. מה שאתה מאמין ועליו אתה מתחנך, זה החשוב. אז זה לא משנה כרגע, כי יש תיאוריה מאוד מכובדת, רק כדי שתדעו, שאומרת שכל הסיפור של מצרים וכניסת יהושע לארץ, זה מצוץ מהאצבע. אגדה. מה? אגדה. כן, אגדה. ופרופסור מאוד מכובד באוניברסיטת תל אביב אומר שזאת המצאה של עמים לתחייה מחדש. זאת אומרת שמי הם היהודים? הם אנשים שגרו באזור הזה. אלא כדי להמציא את עצמם מחדש, בנו את הסיפור של מצרים. האם זה נכון? לא יודע, זה לא משנה. אנחנו מאמינים ביציאת מצרים וכניסה של יהושע, לרוב האנשים זה קדוש, זה מה שקובע. אז יש לנו רציונל לסכסוך, אלוהים נתן לנו, אלוהים מישהו ראה אותו, מישהו זה, חלק ראה, חלק לא, זה מה שחשוב. הדבר הנוסף, זה יהיה דה-לגיטימציה, או דה-הומניזציה, של הצד השני. הצד השני הוא השם, הצד השני הוא רע, ודה-לגיטימציה זה אפילו יותר גרוע, זה אתה מוציא אותו מקבוצות נורמטיביות. אתה חושב שהם פרזיטים, חיות. אתם יודעים, רואנדה, איך קראו ההוטים לטוצי, ששחטו מהם 700, קראו להם ג'וקים. כן. ג'וקים. וג'וקים אתה יכול להרוג. ובני אדם, אתה לא יכול. אז יש לנו דה-לגיטימציה, ישנה האדרה, האדרה עצמית, נכון? ישנה תחושה של קורבניות, גם הפלסטינאים, גם היהודים מרגישים שהם קורבנות, ויש פטריוטיזם, צריך לחנך כמו שדיברנו לפטריוטיזם ועוד ועוד כאלה. סיפור מאוד יפה. נרטיב בלתי רגיל, נכון? אלה מספרים ואלה אותו דבר. כמעט יש פה, הייתי אומר, מראה של אחד של השני. אותו דבר. נכון שזה לא אותו דבר לגמרי, כי כמו שאתם אמרתם, יש גם אי שוויון ויש כמובן אסימטריה בלתי רגילה בכוחות. כל הדברים האלה נכונים, אבל כסיפור, אז זה סיפור. We'll be right back.